הקפיצות בין הקרמלין למערב, רוסיה מתעקשת שהיא החלה להחזיר חיילים מגבול אוקראינה, אבל מזכ"ל נאטו אומר כי במקום השגת כוחות, אנשיו מזהים דווקא תגבורת רוסית, וכי הזזת טנקים זה לא נסיגה. שלום לאלוף במילואים עמוס גלעד. עמוס, אני רוצה להראות לך צילומים שהרוסים שחררו היום, שלפיהם הם כאילו מאשרים את הטענה שלהם, שכל הסיפור היה רק תרגיל בבלרוס, והנה עכשיו, זה היה התרגיל, מה שאנחנו רואים, ועכשיו הם כבר מקפלים, אנחנו רואים שיירות שיוצאות החוצה, והנה גם זה חלקים מהתרגיל. אז מי צודק? זו לא השאלה. אוקיי, אז בוא תגיד לי מה השאלה. שאלה היא אסטרטגית, מה פוטין רוצה ומה הוא משיג, ומה ביידן רוצה ומה הוא משיג. יש פה מאזן מעורב כרגע. מה ביידן רוצה? יש שני מעגלים שהנשיא של רוסיה מעוניין בהם, והוא נחוש. אוקראינה לא, שהייתה חלק מרוסיה היסטורית, כמורשת וכאסטרטגיה, לא תהיה חלק מנאטו, ונאטו לא יהיה בה. ואני מעריך שבסוף, לפחות לשנים הקרובות, זה המצב. הנשיא ביידן אומר, אני אבטיח לפוטין, כל עוד אתה חי, אוקראינה לא תהיה בנאטו. בסדר, הוא יחיה לפי התכנון שלו עוד עשרות שנים. הנשיא ביידן אומר את מה שהוא אומר, הם מטריעים כל הזמן, הם השתמשו במודיעין. בסך הכל נשיא ביידן השיג דבר אחד, הוא התייצב שוב בראש העולם החופשי, שזה דבר חשוב, והוכיח מנהיגות. אבל השאלה לא אם הרוסים מרמים או לא מרמים, זאת שאלה טקטית. הצבא הוא אמצעי למימוש מדיניות. פוטין לא רוצה קורבנות, אנחנו יודעים שהוא רגיש לזה. מצד שני, הוא יהיה מוכן להפעיל את הצבא כדי לממש את המטרה. אני מעריך בזהירות שאוקראינה לא תהיה בנאטו. אחר כך הוא רוצה עוד דבר, רגע, זה חשוב, קומת על, בשיטה המרקסיסטית, קומת יסוד, בניין על, בקומת העל הוא היה רוצה, הוא רוצה סדר עולמי חדש. רוסיה שוב חוזרת להיות מעצמה עולמית, למרות שכלכלתה היא בסדר גודל די משונה. ולכן גם יש התקרבות לסין. קטן? בדיוק, מה זה קטן? אני אומר את זה בנימוס, הוא קטן מאוד. אתה לא רוצה להגיד על הפנים. כלכלתה על הפנים. על הפנים. בכל מקרה, יש לך שוב עולם רב-קוטבי, סין, רוסיה, יש לזה השלכות גם על איראן, על המזרח תיכון, גם טובות וגם לא טובות, כי גם ההסכם מתקדם, דווקא ברוסיה וארצות הברית שם נראות מתואמות. ולכן זה עולם מאוד הפוך. לכן אסור להתעסק בשאלה, הרוסים הם מומחים בעונה, הם יכולים להגיד שהם פינו ולא פינו, זה שהם מראים תמונות, לא צריך להסתמך על זה, צריך להסתמך רק על מודיעין איכותי, והשאלה היא תמיד אסטרטגית מדינית. בדבר אחד הם צדקו, כי העולם המערבי כל הזמן אומר, ביום רביעי תיפתח המלחמה. היום אנחנו כבר בשעה שש. כן, אבל ברגע ש... כן, אבל לא בטוח שזה... לא נפתחה מלחמה. בסדר, אבל יכול להיות, ברגע שאתה חושף... לפחות אבל, הראייה ויכוח שהרוסים אמרו, זה קשקוש, לא נפתח במלחמה, נאטו אמרה, כן נפתחו. אבל אל תשכח שברגע שהאמריקאים חשפו מידע מאוד איכותי, זה מרתיע. זה כמו שאתה חושף כוונה של איזה חוליית מחבלים ביום זה, ואז היא אומרת, אם כבר יודעים עליי, אז נדחה את הפיגוע. אין לי מה לתקוף. לכן אני מציע להפריד בין האסטרטגיה לטקטיקה. כן, תגיד, כמה זמן המתיחות הזאת עוד תימשך? כי עכשיו אנחנו מגיעים למצב של סטגנציה, שיכולים, אני מבין, יכולים למשך שבועות. הרוסים מוכנים פה, נראה לי שפוטין מוכן לשחק פה לטווחים ארוכים, העיקר שהוא ישיג את ההישג המיידי, החשוב, שאוקראינה לא תהיה בנאטו. אני מזכיר שאסטוניה, לטביה, ליטא, שהן מדינות קטנות, בלרוסיה ניסתה לשנות קו, אישר אותה, קזחסטן ניסתה לשנות קו, אישר אותם, גרוזיה או ג'ורג'יה בשם החדש שלה, ניסתה ב-2008, הרוסים פלשו. אני חושב שזה משהו נפשי, אסטרטגי עמוק, שאוקראינה לא תהיה בנאטו. אני חושב שהוא ישיג... עמוס, כבר דיברנו על זה בשלשום. דיברנו, אבל אנחנו חוזרים על זה. אני לא מצליח להבין את הסיפור של נאטו. מ-2008, אוקראינה רוצה להיות בנאטו, אף אחד לא חולם להכניס אותה. אז למה לעשות משבר עולמי? זה נכון. דיבורים על מלחמת עולם שלישית, על משהו שברור שלא יקרה. אז אם תקשיב מה שקורה בה, אני בטוח שאתה יודע שבארצות הברית יהיה הרפובליקאים, ויש כל מיני חוגים שאומרים, אבל אנחנו מתעסקים עכשיו במהות. מה קורה עם המשבר הזה, שחס וחלילה לא יחרוג לאימות אלים? ואתה צודק שזה נראה ש... זאת אומרת, בעיני הרוסים, נאטו כן מתקדם לגבולות רוסיה בניגוד להסכמים מהמאה הקודמת, בסוף המאה הקודמת, לא ניכנס להיסטוריה, הם נחושים שאוקראינה לא תהיה בנאטו, ואני חושב שהם עשויים להשיג את זה, או עלולים להשיג את זה מבחינתם. עמוס גלעד, תודה רבה לך. בבקשה.